השירות המשותף. נקודת המוצא לדיון הזה צריכה להיות שלצבא יש תפקיד אחד בלבד, לא פוליטי, לא חברתי, לא שוויוני. הצבא צריך להיות חזק ולנצח במלחמה. יש ביולוגיה שונה בין גבר לאישה, יש פיזיולוגיה שונה. אנשים נפצעות יותר, זה גם לא שוויוני לשים אותם, להעמיד אותם בסטנדרטים של גברים, להעמיס עליהם משקלים, לתת להם להיפצע ולגלות שהיחידות האלה מסוגלות לפחות. הצבא הוא לא מקום למימוש אג'נדות חברתיות או פוליטיות. הצבא צריך לעסוק במקצוע שלו, נקודה. אני אומר שצהל הוא זה שצריך להחליט, ומה שהוא מחליט זה על הכיפק, ואני סומך על הרמטכ"ל שהוא מבחינתי הסמכות העליונה לענייני ביטחון, יחד כמובן עם הסגל הבכיר של צה"ל ושאר הגורמים. אבל משרתות במקומות שהן עושות את התפקידים יותר טוב מגברים, ויש מקומות שגברים עושים את התפקידים יותר טוב מנשים, והשאלה צריכה להיבחן מקצועית. כל אחר